כך נראו שמי רחוב לתקיה באחד הלילות הדרמטיים שידע סוריה בשנים האחרונות. סמוך לשעה 10 שלשום דיווחה התקשורת הממלכתית בסוריה על פיצוצים עזים במערב המדינה בעקבות תקיפה. حياكم الله مشاهدينا سماعوا دوي انفجارات في سماء اللاذقية الآن التكيفة لفي الدبوخين كوفنا لمصبوري نشك بموساد تكنولوجي بخلق المזרخي של التكيا מערכות הנונמם הסוריות במערב המדינה ניסו לירט את הטילים במשך יותר משעה וחצי. המשטר הסורי טען שהטילים שוגרו מהים בלי לנקוב בשם הגורם שעומד מאחורי התקיפה. אבל אז הגיעה ההודעה החריגה של משרד ההגנה הרוסי שיחסה את התקיפה לחיל האוויר הישראלי וגם דיווחה שעבד הקשר עם מטוס תובלה רוסי בזמן התקיפה. The Russian Defense Military says one of its military planes was downed by a missile launched by Syria's air defense system overnight. But it claims the missile had been fired in response to Israel's quote dangerous actions. בהמשך הלילה דווח בארצות הברית שהירי של מערכות הנונמם הסוריות הביא להפלתו של המטוס הרוסי שעליו היו לפחות 14 אנשי צוות. אחרי הודעת משרד ההגנה הרוסי ניסה נשיא רוסיה להסביר את ההבדל בין התקרית האחרונה לבין תקרית הפלת המטוס הרוסי על ידי טורקיה לפני 3 שנים. турецкий истребитель сознательно сбил наш самолёт. Здесь скорее это похоже на цепь трагических случайных обстоятельств, потому что израильский самолёт не сбивал наш самолёт. בסוריה דיווחו על שני הרוגים ועל כמה פצועים בעקבות התקיפה, אך מיהרו לשדר תמונות של חזרה לשגרה בלטקיה. كان صوت قوي جدا اول مره يصير بلادي وفاجانا كلنا جميعا انا اولادي وعائلتي كلها حطنا بنهايه المطاف نغص من العدوان الاسرائيلي على سوريا وعلى مواطنيها بدنا نعيش بسلام نحقق سلام في العالم. עם זאת, נראה שגם שם התקשו לשכוח במהרה את הלילה יוצא הדופן בחופי סוריה.